עכשיו אני אחכה. די. תן לו חצי תפוח, תחתוך לו. חתיכות קטנות. אין לי קוד סודי, הספלים, אין לי קוד סודי, הכל תקליט. המערכת מחכה לאמא שלך, היא הכלבה. שמיליון שנה אני שם. אורון, אני אקרא אותך, אני אומרת לך. אני לא מצלם כלום, מה יש לך? חסר לך. אני כל העצבים שלי עכשיו, אתה לא נורמלי. אני לא מצלם כלום. יאללה, אתה גם כן. אני עושה סרט על גוטה. אוחיון שושנה 2963-1-86. אני לא יודעת, אני כבר שכחתי את הסיבה שלי, מה את חושבת שאני כל יום מתקשרת לבנק? תקשיבי, זה לא ייתכן דבר כזה. אני מיליון שנה כבר בבנק הזה, משכורת דופקת כל חודש והכל, אני לא מצליחה להוציא כסף מהבנק. אני משבוע שמלפקתי את הצ'קים, פעם ראשונה קורה לי דבר כזה. שאני לבושה ונראית בסדר וזה, הוא לא עושה את זה, אבל כשאני נראית על הפנים אז הוא עושה את זה. היא הבמה האולטימטיבית לשחקנים להרשים מגלי כישרונות מליגות אירופיות, כמו שהשחקנים של ישראל נראים עד כה בארץ. במרוץ הזה אתה צריך להילחם על המיקום שלך, לא כל יום ולא כל קטע מרוץ, ולא כל שעה, אלא פשוט כל דקה. זה לא נעים כל הפוליטיקות שקורות, או סיפורות שלו. רוני, אם אתה עושה לי פדיחות, אתה לא יודע מה אני עושה לך. שמעת? דן דוד היוקרתי שמולת מדי שונה לאנשים.